שמעון בן שטח הווה. שמעון בן שטח הווה מרבה לחקור את העדים, והווה זהה בדבריך שמי מתוכם ילמדו לשקר. שמעון בן שטח המסכן הזה, רצחו לו את הבן. למדתם את הגמרא בסנהדרין? כן. אה? שמעון בן שטח, כן. ומה היה הסיפור? תספר להם את זה. שמעון בן שטח הוא גילה שיש כשפניות, אנשים כשפניות. והן רצו למקום בו. הוא הרג אותם, את כל המחשבים, שמעון בן שטח, שמעו קצת סיפור. קראתי ביוסיפוס פלביוס ובגמרא, וזה אמת, זאת אומרת, זה היסטורי. שהאחות של שמעון בן שטח, שלום ציון המלכה. כן, היא הייתה שלום ציון, היא נישאה למלך. ינאי. וכשמת המלך, המלך היה ינאי, כשהוא מת. היא הייתה המלכה, ולא היו ימים טובים לישראל, אלא כמו שהייתה המלכה הזאת. ויוסיפוס פלביוס הרשע כותב ככה, היא שלטה בעם, והחכמים שלטו בה, ככה הוא כותב על זה. מזה הבנתי כמה הוא היה רשע. היא שלטה בעם, והחכמים שלטו בה. בקיצור, שמעון בן שטח אמר לאחותו, בואי נעשה משהו, וכשהיא הייתה בשלטון, הוא היה ראש הסנהדרין, והשני, שישוע בן פרחיה, היו ביחד, אמר בואי נעשה משהו, ובואי נחסל את כל המנובלות האלה, הקשפניות. אתם יודעים את הסיפור, במסכת סנהדרין, ברש"י, הבאנו את זה. בקיצור, אחר כך המשפחות של הקשפניות התארגנו וסחרו עדי שקר והוציאו שבנו של שמעון בן שטח חייב מיתה. אז שהוציאו אותו להורג, את בנו של שמעון בן שטח, שלום, אני אתקשר לך עוד מעט, אני באמצע השיעור, עוד מעט אני אתקשר. אז היה שמעון בן שטח, הוא חיסד את כל המהר, אז התארגנו כולם, הביאו עדי שקר. רק בדין יהודי הדין הזה כך, רק שהוא בא ואמר להם, אם באמת אני אשם, אז שלא יהיה מיתתי כפרתי. אז הם פחדו, התחיל לדבר ולצעוק וזה, אז פחדו העדים ואמרו, לא יעדנו שקר. הרגו אותו. למה? תגידו כלל, כיוון שיגיד, אינו חוזר, הוא מגיד. תגידו, כיוון שיגיד, כיוון שהעדים כבר קיבלו את עדותם, אז הרגו דם נקי את בנו של שמעון בן שטח, נרצח על שקר. זה רק בדין היהודי, אין בשום חוק בעולם שאם העדים חוזרים בהם להרוג אותו. והיה עדות, קיבלנו עדות, חקרנו עדות, עשינו בירורים, הוציאו אותו להורג. עכשיו רבי שמעון בן שטח מסכן, את הבן היקר שלו, הרגו לחינם. אומר תלמד, הווה מרבה לחקור את העדים, אל תאמין לעדים, כמו שעשו לי, כמו שעשו לילד שלי, תחקור ותדרוש ותברר עד שתוצא את האמת. התוספות הסבירו יפה מה זה, כל דיין שדן דין אמת לאמיתו, מה זה אמת לאמיתו? כל דן שדן דין אמת. למה כתוב אמת לאמיתו? תנו לי תשובה. נתתי לכם כבר כיוון. אמת ואחר כך מגלים ש... מה זה אמת לאמיתו? לא מספיק שלפי השולחן ערוך זה יהיה אמת, אתה מבין? זה דבר אחד. צריך שיהיה אמת שהוא באמת אמת, שלא יהיה כמו עם שמעון בן שטח. תגידו, כל דיין שדן דין אמת לאמיתו, זוכה הגמרא דנה. אז מה זה אמת לאמיתו? לאפוקי דין מרומה, כמו שהם שמעון בן שטח. זה לא דין אמת לאמיתו, הדיינים פסקו דין אמת, נכון? פסקו. הנה העדים, הנה העדות, הבן שלו עשה כך וכך, והנה מגיע לו מוות לפי ההלכה, לפי הדין. אבל מה היה כאן בעיה? שזה לא היה לאמיתו, זה מה שהוא אומר. שמעון בן שטח היה אומר, הווה מרבה לחקור את העדים. והווה זהיר בדבריך, מאוד תיזהר, למה? שמי מתוכם ילמדו לשקר. כי אם אתה אומר להם איזה משהו, יגידו, אני רוצה שנגיד ככה. הבנתם? יש גמרא מזעזעת, שהגמרא אומרת שהמשפט של שלמה לא היה שווה כלום. יצא בת קול, הראיתי לכם את זה. יצתה בת קול ואמרה, שמה? שבאמת היא אמו. ככה הגמרא אומרת. למה? יכול להיות שהיא עבדה עליו. זה גמרא, אני, עד כל זמן שלמדתי את הגמרא הזאת, הייתי מאמין ששלמה המלך היה כל כך חכם, הוא פסק נכון, שהוא אמר, תנו, האמא לא נתנה שישחטו את הילד,
ואילו זה שלא הייתה בנעמה, תשחטו אותו, נכון? אה, פיקח היה. אבל הגמרא אומרת, לא, בדיל מערומה כמערמה. אולי הייתה מרמה, רמאית כזאת, פיקחית כזאת, הפוך על הפוך. אמרתי, עכשיו אני אגיד שלא, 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 שלא יארגו אותו, שיחשבו שזה אני אימו. הבנת? והגמרא, אז מה, למה פסקו? יצתה בת קול ואמרה, אימו, אימו. זאת אומרת, זה לא היה לפי חוכמת שלמה. אני קראתי את הגמרא הזאת, עד היום אני מזועזע. כולם חשבו ששלמה המלך היה פיקח. הגמרא אומרת, לא, בגלל שיצתה בת קול. שאולי היא הייתה כל כך פיקחית ורימתה את שלמה. אולי היה לה מין מוח כזה. איזה גמרא זה היה? מה? באיזה גמרא? קראנו את זה. היא אימו, בראש שנה היה, לא? בדילמה ירומק המערמה, יצא בת קול ואמרה, היא אימו. איזה דף? בסוף, איזה דף היה שם. או במסכת, תכתוב, היא אימו, יבוא לך בקמפיוטר. או במסכת, מכות זה היה, אולי או במכות או בראש שנה זה היה, היא אימו. היא אימו, שים את זה במכות, ושים את זה, תקרא את הגמרא. בדילמה ירומק המערמה, אולי הייתה כזאת פיקחית, סביבה את שלמה המלך. יצתה בת קול, הנה יקרא לך את הדף, היא אימו. באיזה מסכת שמת? מצאת את זה? אולי זה במסכת מכות, אולי. אם לא בראש שנה, זה במכות. במכות, כן, כף בית. מכות, כף גימל, עמוד כף גימל. בית אמו של שלמה דכתי, ויאמר המלך, ויאמר, תנו לה את הילד, החי. והמת לא תמיתהו. כי היא אמו. מנה ידה, דילמה, הרומה כמערמה. יצאת בת קול ואמרה. תרשמו לכם, זה במסכת מכות, דף כף ג'. כן. אני זכרתי את זה דף כף ב', הייתי בדף טוב. היא אמו, יצאה בת קול ואמרה, היא אמו. זאת אומרת, צריכים להיזהר מאוד מהעדים. כאן הוא אומר, נו, תיזהרו מהעדים. לפעמים, העדים האלה הם כאלה רמאים מומחים, בפרט עם היהודי, יש לנו הרבה רמאים גאונים, כמו שיודעים בהייטק, גם הם יודעים לרמות. אז אולי מרמים את הדיין, משקרים לו. לכן תיזהר, תיזהר, תחקור ותברר, ואל תעשה מה שקרה לי. עכשיו בואו נראה את הדין הזה. הדין הזה, תגידו, כיוון שהגיד, וקרה, כמה פעם קרה תקלות מההלכות היהודיות. הנה, זה אחד הדוגמאות שההלכה היהודית לא יכולים העדים לחזור בהם. אחרי שקיבלנו ואיימנו עליהם והכל והכל, אם מסרו את הדין, לא יכולים להגיד, ידענו שקר. אמרנו. יש לנו עוד איזה הלכה אחת, שבהלכה כתוב, שצריך מאוד מאוד, מאוד מאוד להיזהר בדין שהורגים, במכות כתוב, ישנה, אחד לשבע שנים, שחשתי 70 שנים קטלנית. בדין מאוד צריכים להיזהר בדיני נפשות, מאוד צריכים להיזהר בדיני נפשות. לא לפסוק מהר, כשרוצים להוציא גזר דין בדיני נפשות, בדין לא יכולים, הבנתם? יותר מאחד לשבע שנים. יכולים, אבל נקרא קטלנית, בדין לא טוב. צריכים להיזהר מאוד שאתה הולך ומוציא פסק דין בעניינים כאלה. הלאה. הנה, הרמב״ם כותב ככה בסנהדרין י"ד א' צריכין בית דין להתיישב בדיני נפשות ולהמתין ולא יעיצו בכל בית דין שהרגו נפש בשבע שנים הרי אלו חבלנים ואף על פי כן אם אירע להן להרוג בכל יום ויום הורגין כן, לא הרג שמעון בן שטח 80 80 הרג אותם ביום אחד את כל הכשפניות האלה איזה גמרא אני חושב בסנהדרין ממתת, לא? ומתת שם, שהרג אותם ביום אחד. טוב, רבי חנינא קשה אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות לפי כך יברם תורה ומצוות שנאמר, אדונך ממעט סיכוי יגדיל תורה